Happy Daylight Warriors, Zohar Kitisa, verse 53. Ve'i tema, ima de'ihi regila le'achada birtsu'a de'malka, an havat, de'shavkat mila le'moshe, sha'ilna va'amina ve'hala yedana berira de'mila, ad de'nhevei kame de'vutzina kadisha. קד עתו לקמה דרבי שמעון. חמה באנפיהו סימן. אמר, עולו בני קדישין, עולו רחימין דמלכה. עולו רחימין דילי. עולו רחימין אילן באילן. Verse 54. דאמר רבי אבא, כל אילן חבריה דלה רחימין אילן לאילן. הסתלקו מעלמה. עד לה מתה זמניהו, כל חבריה ביומוי דרבי שמעון. רחימו דנפשה ורוחה הווה בניהו, ובגין כך בדרה דרבי שמעון בהתגליה הווה. דהווה אמר רבי שמעון, כל חבריה דלה רחמין אילן לאילן, גרמין דלה ליהך באורח משר, ועוד דעבדין פגימו בה. דה אורייתא רחימו ואחווה וקשות, איתבה. אברהם רחים ליצחק, יצחק לאברהם. מתחבקן דה בדה. יעקב תרוויהו אחידן בה. ברחימו ובאחווה יהבין רוחיהו דה בדה. חבריה כהו דוגמה הצטריחו ולה למעבד פגימו. Verse 55. כיוון דחמה סימן באנפיהו, ואמר לון, אחי, אמרו לוודאי, רוח נבואה שרה על בוצינה קדישה, והכי הצטריך לן למנדה. בכה רבי שמעון ואמר, חד מילה מעינון מילין, דלחישו לי מגורש מטיבתה דגינתה דעדן, דלה אמרו, בהתגליה מילה, דה סיטרה איהי, ואמה לכו בני רחימי. בני רחימין דנפשי, מה אעביד? אמרו לי בלחישה, ואנה אמה בהתגליה, ולזמנה דנחמה אנפין באנפין, כל אנפין יסתמכון בדה. Verse 56. בני, חובה דעבדו עמה דלבר, והשתתפו בעמה קדישה. באמא חבו דכתיב, קום עשה לנו אלוהים. אלוהים ודאי, כבוד ישראל דה, איהו דשריה עליהו, כאימא על בנין, ודהו רזה דכתיב, וימירו את כבודם בתבנית שור, דה כבודם דישראל, אימא דילהון, ודהו דכתיב גלה חבוד, דגרמו לשכינתה, דהתגלה בגלותה עמהון, ועל דה וימירו את כבודם במה? בתבנית שור. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.